מציאות על חג החנוכה. באמת בספרנו חג החנוכה בגמטריות הרחבנו הרבה והבאנו הרבה מדרשים גם בקבלה גם בסוד הרבה מספרים שעוסקים בעניין שכתוב בספרים שחג החנוכה הוא חג תורה שבעל פה, הרי אז התחילה תורה שבעל פה עם החשמונאים, ובאלה גימטריות יש להם חלק חשוב בחג הזה, היות ובאמת זה מסמל את תורה שבעל פה. אם כן, אחד המדרשים המעניינים שמופיעים, זה באמת פסוק. פסוק שבתחילת הטבלה שלנו על חנוכה מופיע, וחושך על פני תהום, ורוח אלוקים מרחפת על פני המים, ואומר אלוקים יהי אור, ויהי אור. כן, פסוק מעניין שמופיע בתחילת בראשית, א' ז', ח'. בכל זאת, זה בפסוק הראשון, א' א'. כל הפסוק שיש בו רמז זה כל הגליות, כפי שחז"ל אומרים, חושך זה יוון, תהום זה אדום, בכל זאת כל הגלויות פה, וזה בעצם מה שהמדרש אומר, חושך זו מלכות יוון שהחשיכה עיני ישראל, ורוח אלוקים מרחפת זו רוחו של משיח, על פני המים זו תשובה שנמשלה למים, כיוון שכולם עם סוכים, שפיק המים דיבך זו תשובה. כל מה שמעניין מאוד, שזה המדרש, מדרש רבה, שמתייחס לחושך, שזה מלכות יוון. וכתוב כאן בספרים שחושך זה גימטריה, חמור, שור וכלב, שזה ישמעאל, שור, יוון וכלב, עמלק. כל מרמז הצעות לצערנו שאנחנו עוברים עכשיו. וחג החנוכה, בשמונת הנרות כמובן, הוא מאיר את זה ומביא את, כפי שכתוב בספרים, האור הגנוז. כי נראית הטבלה מאוד מעניינת, שהוא גם משמעותית, שמאוד מתאימה למדרש שהבאנו. אם כן, מה אנחנו רואים בטבלה? כפי שראינו, דבר ראשון, וארץ הייתה תוהו ובוהו, וחושך, כשחז"ל אומרים חושך זה יוון שהחשיכה עיני ישראל, הפני תהום זה אדום, ואחרי זה רוח אלוקים מרחפת לפני המים, על פני המים, ביום אלוקים יהי אור, מעניין לציין שיהי אור, מעבר זה חנוכה, כפי שמירים שיהי, זה גימטריה כפי, מכפי כיסא ועיר האור, האור הגנוז. והמעניין ביותר באמת, שבדיוק פה מופיעה טבלה שקשורה לנושא, וזה הביטוי קץ לחושך. קץ החושך, כלומר קץ החשך של יוון שהחשיכה עיני ישראל, כי מהפילוסופיה, לצערנו, עד עכשיו, העניין הזה, החושך הזה, מצוי, ומקווים באמת שלאט לאט יהיה הקץ לחושך הזה. אז כמו שעשינו בדוקומנטרי שלנו, קץ לחושך, עם רישרד שאו. בכל מה שמופיע, מעניין זה שמופיע קץ שם לחושך, זה מופיע בדיוק, וזה בעצם מה שעושה את הטבלה, משמעותית יותר מהכמות האחרים שמופיע המנורה יחד עם זה, ו... יעלו המרות, והמעניין ביותר שפה המינימניה שלי בכל התורה של מתתיהו, כן, מתתיהו החשמונאי המכבי שהביא לאור הזה, מכבי, שכתוב בספרים שעד ימינו זה האור שיביא לניצחון של האור על החושך, כן, החושך הרבה חושך של תרבות חילונית לצערנו, ואור התורה, אור השבת, אור הקדושה לצערנו מסתירים אותו. אם כן זה המעניין שקץ החושך מופיע פה עם נורא ועם מתתיהו, והמעניין ביותר שיש אולי גם רמז לשנה מתי זה יתחיל, ופה יש לנו את הדילוג של בשחור של לראות את זה מתף, התף זה גם התף של מתתיהו, מתף שין עין ח', כן, קודם שמהשנה הזאת יהיה לנו את האור הזה עם אליהו שיבוא כמובן עם המשיח שמופיע פה, והמעניין ביותר, כפי שתמיד אנחנו רואים, שהתנאי החשוב ביותר הוא
תשובה, כן, התשובה, ממש מופיעה פה תשובה בהגבלה, ומלמד אותנו, אם על ידי נעשה את התשובה, נזכה לגאולה שמופיעה פה, נזכה לבן ישי, מופיע, שמופיע פה בן ישי, אפשר לראות, מופיע ממש בן ישי עם דוד, מעניין, ממש דוד בן ישי מופיע פה, וכפי שאמרנו, הכי חשוב, ממש הבסיס הוא חנוכה, חנוכה מלא עם וב. כן, טבלה חשובה, משמעותית, והתקווה היא שמת החנוכה הזה, כפי שהרבה טבלות אחרות מלמדות, ראוי למשיח, רק צריך את התשובה, ונקווה שהתשובה תהיה תשובה ברצון, ולא תשובה על ידי מצבים קשים של מלחמות, איומים, טילים. כן, כך כתוב, אם ישראל לא עושים תשובה ברצון ומידה למלך קשה כאמן, יש לנו את האמן הזה, את האמן, יש לנו את פרס שאיראן עם חיזבאללה שכל הזמן מחכים עם מאות אלפי טילים לפגוע בישראל. אם כן, ניתן השם ונחזור לפני זה ולא נצטרך את התשובה הקשה הזאת. כן, טבלה חשובה, מעניינת, לחג החנוכה.